גברתי יושבת-ראש, כבוד השר, כנסת נכבדה, זה לא משנה במה אנחנו כרגע עוסקים. דבר ראשון, צריך להגיד תודה לחיילי צה"ל, לכוחות צה"ל שנמצאים שם בצפון ועושים את עבודתם נאמנה. אני חושב שבנקודה הזאת כל הבית הזה מאוחד, ואנחנו מאוד מקווים שכל האירוע מאחורינו, למרות שעדיין מוקדם להגיד, אבל כולנו באמת נקווה שככה יסתיים הסיפור הזה של היום. אבל גם לאור הדברים שקרו היום, אני חוזר ואומר, ואני פונה גם לתושבי הצפון, אל תוותרו. עם כל הכסף שכרגע טס לכל הכיוונים, מה עם תוכנית מיגון הצפון? יש דוחות מבקר מדינה, יש דוחות של ועדת חוץ וביטחון של הכנסת, יש החלטת קבינט. החלטת קבינט קבעה שממשלה חייבת לבצע תוכנית מיגון הצפון שהיא אושרה, היא קיימת, מפורטת. מיטב המומחים גיבשו אותה תוכנית למיגון הצפון שאמורה להגן קודם כל על האזרחים. ולצערנו יש לא מעט אזרחים בצפון שאין להם שום מיגון. כל אותם בתים, כל אותם שיכונים של שנות ה-60 וה-70 של עמידר, המיגור, אין שם לא חדר ביטחון ואין פשוט דברים אלמנטריים. אם חס וחלילה קורה אירוע רחב, גם רק מהעדף כל הבתים האלה הולכים להתפרק. למה צריך לחכות לאסון? למה צריך לחכות לעוד דוח מבקר מדינה או לוועדת חקירה? למה אי אפשר להתחיל מראש? ואני חוזר ואומר, אנחנו מדברים על חיילי צה"ל עכשיו, על קציני צה"ל. מה עם חיילי מילואים פעילים? מה עם קציני צה"ל פעילים? הרי מדובר בקומץ אנשים. אני לא יודע אם מפאת הצנזורה מותר פה להזכיר את המספר הקצינים וחיילי מילואים פעילים. חלקם, ואני מכיר חלקם היטב, עושים 60 ימי מילואים בשנה. למה לא מגיע להם כרגע בכל הדיונים ובכל הפיצויים ובכל התמריצים שנותנים לכל אזרח, למה לא מגיע להם הערכה מצד הממשלה, שנסמן פעם אחת מה סדר העדיפויות שלנו? למה לאותו קצין מילואים שעושה 60 ימי מילואים לא מגיע אותו מענק שמקבלת משפחה עם 3 ילדים, אותו מענק מקסימלי בלי קשר למצבו המשפחתי? הדבר הרי מתבקש. למה אי אפשר לדבר על זה? למה צריך להילחם על זה? ישראל ביתנו נלחמת ונלחם על זה גם בוועדת הכספים. אני רוצה לראות אותם אנשי קואליציה שהצביעו נגד תיקון הזה. לתת מענק מקסימלי לחיילים ולקציני מילואים, בלי קשר למצבם המשפחתי. זאת כרגע הקריאה המינימליסטית שאנחנו יכולים להפנות לממשלה, ואני מבין שזמן נגמר. אז תודה לך, גברתי. תודה רבה לך.